נכנסה עכשיו ידיעה שמתפרסמה אצלנו באתר. גורמים רשמיים, שימו לב, אמרו לסוכנות הידיעות רויטרס, כי זה לגבי עסקת החטופים. לגבי עסקת החטופים, יש... ארגון הטרור חמאס, הוא כרגע בוחן את ההצעה שהציעה ישראל. ההצעה כוללת ככה. הפסקת אש של 40 יום, שימו לב, טלינקה, בהמשך מה שדיברנו. 40 יום הפסקת אש, הכנסת מסעיות סיוע לרצועה, שחרורם של 400 מחבלים עם דם על הידיים, והשבה של 40 חטופים בתמורה. לפי הדיווח, בתי חולים ומאפיות יתוקנו בעזה במהלך הפסקת האש, 500 מסעיות ייכנסו בכל יום, ואלפי אוהלים וקרוונים יינתנו לתושבים. מדינת ישראל תשחרר 400 מחבלים ותתחייב לא לעצור אותם שוב, ובתמורה כאמור 40 חטופים, בהם נשים, ילדים מתחת לגיל 19, מן הסתם לא חיילים כלולים, אלא האזרחים מתחת לגיל 19, קשישים מעל 50 וחולים. בוא נפתח סבב, קודם כל מה תאמרי את? תשמע, נשמע די מופקר. עוד שנייה מבקשים גם קרוסון ליד המיטה של סינואר כל בוקר. אני אמרתי לך שישוחררו מחבלים עם דם על הידיים. לא ישוחררו, סליחה. לא, ישראל הציעה את זה. היא הציעה את זה באופן מוחלט? היא מאשרת לרויטרס, כן. אוקיי. ישראל מאשרת לרויטרס. זה נשמע לי מופרך. זה פרסום אצלנו באתר. יכול להיות שאני מאמין שהוא מדויק, לא מפרסמים את זה אם לא בדקו אותו. גורמים רשמיים ישראלים אמרו היום לרויטרס שארגון חמאס בוחן את ההצעה של ישראל ומציג את ההצעה שהוצעה. 40 יום הפסקת לחימה, 400 מחבלים. ולא שחרור כל החטופים. 40 חטופים בלבד. והקמת אוהלים מחדש. הקמת אוהלים ו-500 מסעיות כל יום, סיוע... זה לא נשמע טוב, סיוע הומניטרי. בוא נעשה סבב נשמע. תמיר, גיל ותמר, מה אתם אומרים ואומרות? בוא נגיד, חמאס לא פריירים. הם לא יחתמו על עסקה שהיא לא טובה להם. ואם אנחנו באים ושמים את החטופים בראש מעיינינו, תסלחו לי, אבל כלל אזרחי המדינה יותר חשובים. 10 מיליון יותר חשובים מאשר 200, 100, לא יודע בכלל כמה שם חיים. הרי התרופות לא חולקו, למה הם לא חולקו? אולי היה שווה לשמור אותם. הצרפתים טוענים שהגיעו תרופות. כן, אבל נמצאו תרופות. מצאנו תרופות, התרופות לא חולקו, למה? הרי האינטרס מספר אחד של חמאס זה שהחטופים יישארו בחיים. ואם הם לא מחלקים תרופות, זה או בגלל שחלילה הם כבר לא בין החיים, או בגלל, לא יודע, סיבה אחרת. אבל ברור מאוד שישראל שמה את החטופים בעדיפות ראשונה אולי, וחמאס שם את האינטרסים שלו בעדיפות ראשונה, ואנחנו משחקים לידיים של חמאס. אתה לא מרגיש ש... אני מבין את התאה. ואם אני עכשיו תושב הצפון, לא הייתי חוזר. גני הילדים בצפון עכשיו יחטפו. אני שב ושואל מה שאני שואל תמיד. יש לישראל אחריות מוסרית לאנשים שנחטפו מהמיטות שלהם. זה חובה. נכון, זה לסכן חובה... את החיים שלנו זה בקרב. זה גם חובה קדושה. אבל... חובה קדושה. נכון, לסכן את החיים שלנו בקרב. כאשר יש הזדמנות להחזיר עכשיו 40 נשים, שמי יודע, וזקנים וחולים וכו', ונשים שמענו דברים באמת לא פשוטים שהם עוברים שם, אני באמת נחרדתי לשמוע. איך אנחנו יכולים לסכל בעיניים של האימהות והאבות והאחים והאחיות והבנים והבנות של האנשים האלה, ולומר להם, ברשותכם, אנחנו נחכה וניתן לזה זמן, ואולי בזמן הזה הבת שלך תמות, אולי בזמן הזה הבן שלך ירצח, אולי בזמן הזה הבת שלך תיאנס. מאוד בקלות. איך אתה יכול לומר לו את זה? יותר חיילים נהרגו בתמרון מאשר חטופים נחטפו לעזה. אני ישבתי במהלך שנתיים... תמיר, זה אזרחים שנחטפו מהמיטה שלהם. לצד גיסתו של ברוך מזרחי שנרצח על ידי משוחררי עסקת שליט. זה אזרחים שנחטפו מהמיטה. אבל איך אתה יכול להסתכל בעיניים? אבל תמיר, זה אזרחים שנחטפו מהמיטה, זה לא חיילים שרצו להילחם בשדה הקרב. אני יכול, כי אני וחברים שלי היינו שם בקרב, היינו בעזה, אז ברור שאני יכול, מה הסיפור? סיכנו את החיים שלנו בשביל החטופים. מדינת ישראל מחויבת להעניק ביטחון לתושביה. על ידי לחימה, לא על ידי עסקאות מופקרות. אבל הנה היא הפקירה אותם ב-7 באוקטובר. נכון, היא נכשלה. לצערי הרב. ועכשיו יצאנו למערכה שהיא כבדה כלכלית, כבדה מבחינת מחיר דמים, מבחינת ביטחון, מבחינת הכל. אבל אנחנו עושים את זה בשביל להשיג את החטופים. אני אלמד אותה יותר טוב, אבל אני אמרתי ואני עדיין חושב שלא תהיה מניעה, לא תהיה ברירה. נצטרך לשחרר מחבלים דם על הידיים. אין ברירה, אין ברירה. בנוסף, אתה מחויב מוסרית לציבור של החטופים, של משפחות החטופים, ובטח לחטופים. ואני מזכיר לכולם שוב, הם לא שבויי מלחמה, זה ישראלים שמדינת ישראל התחייבה להשמור עליהם, להגן עליהם, לתת להם ביטחון. אבל למה הם נחטפו? והם נחטפו מבתיהם. בגלל עסקת שליט הם נחטפו, כי הראינו שאנחנו מוכנים לשלם 1,000 מחבלים עבור אחד. מי שטעה... אז היה להם תמריץ לחטוף עוד חטופים. מי שטעה ואומר, אנחנו, מדינת ישראל, טעינו, יצטרך לשלם על טעויותיו. אבל זאת העסקה האחרונה?
או שזה עכשיו בעסקה הבאה עוד 5 שנים, 10 שנים, ארגון אחר. לא, אבל... הנה, אז אנחנו מודדים את הטרור, בידיים שלנו. תמיר, אם הייתה עסקה של כולם, גם אמר ראש הממשלה, אם הייתה עסקה כולם בעד כולם, הייתי... מה, ראש הממשלה הוא ההורים והתורים? מה, הוא האור הקל מדלפי? מה אכפת לי מראש הממשלה? אכפת לי מתמריצים. אתה לא דיברת על כולם במובן של כל החטופים האלה. אתה דיברת על החטופים הבאים. נכון. תמיר מדבר על מה יהיה בעוד 10 שנים. אנחנו יודעים שעסקת ג'יבריל הביאה לאינתיפאדה ראשונה, כל פעילה אינתיפאדה ראשונה זה משוחררי ג'יבריל. יחיא סנואר זה משוחרר שליט. ועוד רוצחים רבים שאין, אני לא רוצה לדעת את שמם, הם גם משוחררי שליט. והנחת היסוד היא שגם הם משוחררים מהיום, מרביתם יחזרו לעסוק בטרור. אנחנו לא תמימים. אנחנו לא תמימים. לא תמימים. אז אנחנו מעדיפים את הדם של מי שיש לו תמונה, והוא בכיתר החטופים, על פני דם של אנשים אנונימיים. אבל אני אומר שהאנשים האלה עכשיו בחיים. אבל לא מטריד אותך. אבל הילד מטריד עכשיו בחיים. רגע, אבל החטופים האחרים... הרי מדברים כרגע על 40 חטופים בלבד, וברור שלא ישחררו את כל החטופים האחרים, אנחנו הולכים על עסקה כזאת. אז למה הדם של החטופים האלה, של 40 חטופים שישחררו, הוא סמוק יותר מהדם של החטופים שנשארים בפנים? כי כרגע אנחנו יכולים להציל את ה-40. או של הדם של הילדים שלנו. אבל אז אתה אולי חורץ את עתידם. אפשר להציל את ה-40 האלה. אבל למה להעלות את התמריץ ואת המחיר? חבר'ה, אנחנו... בוא נראה להם שיש לזה סוף. אבל תראו, אנחנו משחקים שחמט עם, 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 עם בני שטן. אבל אפשר להילחם ולהרוג אותם. עם בני שטן. אבל אנחנו לא מצליחים. אבל אנחנו גם מצליחים. חמישה חודשים, הצלחנו לשחרר רק... זאת הצלחה אדירה? חמישה חודשים, הצלחנו לשחרר רק 3 או 4 חטופים, נכון? שלושה, נכון, את אורי מגדיש, ועכשיו את... אבל הארגון הזה מתמוטט, הם רואים שיש מחיר ללחטוף ישראלי. תמיר, בזמן הזה אולי אנשים שלנו נאנסות או נרצחות. ואתה אומר לה, אני חכה את שארגון... רגע, אבל איפה הגבול שלך? זה בכל מחיר מבחינתך? רק תגיד אם זה בכל מחיר. לא בכל מחיר. לא בכל מחיר. אז איפה עובר הקו? אבל זה מחיר שאני מוכן לבלוע אותו. מודה. מוכן לבלוע. איזה מחיר? גיל, מה אתה אומר? המחיר של העסקה שכרגע, שוב, לפי פרסומים ברויטרס, הוצאה. טוב, גיל. אני מוכן לבלוע את זה. גיל, מה אתה אומר? מצוות פדיון שבועים לפני הכל. הם חטופים אפילו. מישהי שהרגע נאנסת בזמן שאנחנו מתווכחים אם להציל אותה או לא, כמו שאם עכשיו מישהו היה פה בסכנה, כולנו היינו רצים אפילו שאנחנו באמצע משהו, מה השאלה בכלל? אם אנחנו יכולים להציל מישהו ממי ששם, את המשפחות שלהם, אותם עצמם, רגע, שנייה. לא התווכחתי, לא נכנסתי. גיל, אל תציג את זה. תנו לו. לא נכנסתי, שתקתי. תנו לו להשמיע את זה. אם אנחנו יכולים להציל מישהו, אם זה בכביש או פה או שם, אנחנו מחויבים לעשות את זה, לפחות אפילו שאני גדלתי. אבל אם אתה גוזר גזר דין מוות על אחרים בעקבות העסקה הזאת. אני לא יודע מה יהיה עוד 10 שנים, עוד שנה, עוד 100 שנה. אם הייתי מקבל עכשיו תעודת ביטוח ואומר, אם עכשיו אני מקריב אותם, לנצח יהיה פה שקט, יכול להיות שהיינו באיזשהו דיון וויכוח. ואם זה במחיר ששנה הבאה יהיו עוד חטופים? אני לא יודע. אם זה במחיר שעוד שנה יהיו 400 חטופים? אבל את לא יודע, ואולי לא. אבל ההיסטוריה מעידה שכן. כל מי ששם. אבל גלעד שליט אמרו את כל המשפטים האלה, והנה שילמנו במחיר של 250 חטופים. אני רוצה לגלות לך סוד. זאת הייתה עסקה טובה, אגב, גלעד שליט בעיניך? שאת החמאס לא נמוטט. טוב, כי זה רעיון, זה לא אנשים. גם אם את הראש של סינואר נביא פה כולנו על מגש... אז אם את החמאס רגע, לא נמוטט את אז החמאס. אז למה אנחנו נלחמים בחמאס? קודם כל, כי צריך להילחם בהם. אבל קודם כל להחזיר את החטופים, אחר כך להמשיך להילחם. היינו בעזה 20 שנה, היינו בלבנון 20 שנה. מוטטנו משהו? נלחמנו, זה חשוב, זה בסדר. אבל לא מוטטנו שום דבר. כשהיינו ברצועת הביטחון... אחרי 20 שנה שם, עוד פעם קרה 7 באוקטובר, אז מה? אז מה אתה אומר שבעוד 20 שנה יהיה לך עוד 7 באוקטובר? אם לא יהיה הפרדה, יהיה לך כל הזמן ככה. לא, אם אתה מדבר על זה שאי אפשר למוטט את חמאס... חבר'ה, תמר. נקודה ראשונה שקפצה לי זו העובדה שנשקם מאפיות ובתי חולים. עכשיו בואו נזכיר מה מצאנו, מה צהל מצא בבתי חולים. אותם בתי חולים שרוצים לשקם עכשיו, אלה בתי חולים ששימשו מקומות בעצם למסתור של חמאס, בעצם לביצוע של פיגועים ולביצוע של ירי של טילים לעבר אזרחי ישראל. אותם בתי חולים שהו בהם חטופים.
אז אנחנו באים לשקם בתי חולים. אז לא הצלחנו למוטט צבאית. רגע, גיל, אז מה אתה בעצם בא ואומר, רגע, עד עכשיו לא הצלחנו למוטט, אנחנו גם לא נצליח למוטט כי זה רעיון, אז בואו ניתן להם את כל מה שהם רוצים. לא, נקבל את האנשים שלנו, את האחים שלנו, את ההורים שלנו ואת הילדים שלנו. נשקם... לא בינתיים, קודם כל לקבל את מי ששם. אבל אתה... קודם כל, זה תמונת הניצחון הכי טובה של ביבי. לא, אני לא מסכימה איתך. אם אני דואג לתמונת ניצחון של ביבי, זה תמונת הניצחון של ביבי היחידה. תמונת הניצחון של ביבי לא מעניינת. להפקיר את כולם. תמונת הניצחון של ביבי לא מעניינת אותי. אותי מעניין הביטחון של הילד שלי. אין לך ביטחון. ושל הילדים שלך. אין לך ביטחון, כי את לא מוכנה לשום הסדר. ושל הילדים של כולנו. לא יהיה לך ביטחון. קודם כל, אם אתה מדבר על הפרדה, ברור שאני לא מוכנה לשום הפרדה, כי אתה מדבר איתי על זה. תמשיכי להילחם ותצפי שהכל יהיה טוב. חמאס זה לא, חמאס זה רעיון. אבל הייתה כבר הפרדה. אוקיי, חברים, אנחנו נעשה. על מה אתה חושב תגיע? כן, הסדר, אני מדבר. הסדר עם מי? עם אותו ארגון טרור שאתה לא יכול למוטט את הרעיון שלו. אז גיל, רק במשפט, עסקת שליט לדעתך הייתה עסקה ראויה וטובה, היית חותם עליה גם כיום? עסקה גרועה, זוועה, הביאה מחבלים. ובזמנו גם אמרת את זה? התנגדת לעסקת שליט? אני לא אמרתי שאני מתנגד. אם יש לנו אנשים שם שלנו שאנחנו יכולים להציל, רגע, להציל אותם. כי השבעה באוקטובר... רגע, עכשיו אתה אומר לא על עסקת שליט שהיא גרועה. האם בזמן אמת אתה גם חשבת שעסקת שליט היא גרועה? כי זה מתחיל להישמע אותו כבר כמו מה שקורה עכשיו. ועדיין היה צריך לעשות אותה. הייתה גרועה והיה צריך לעשות אותה. אוקיי, אז זהו. אני רוצה להשיב על עניין. בגלל שנתניהו העביר לסינואר מזוודות של מיליארדים 20 שנה. חבר'ה, אם אפשר לומר מילה על עסקת שליט. אני בשעתו תמכתי בה. גם אני. בדיעבד ההיסטוריה מוכיחה שהייתה קטסטרופה. לא גרועה, קטסטרופה. אחת השגיאות הקשות האסטרטגיות שעשינו הרבה שנים, אין שאלה, אין מחלוקת בכלל. Having said all that, הסיטואציה עכשיו לא מזכירה בכלום את שליט. שליט היה חייל שנשבע. אירוע אחר לחלוטין. פה יש לנו אזרחים, ילדים, נשים, זקנים, חולים. זה ברור, מי יודע מה, במספרים שאנחנו לא דמיינו בהיסטוריה של עם ישראל שנגיע אליהם. אין חולק על זה, אבל החשש הוא... זה סיטואציה אחרת. אבל כל החטופים האלה, ואתה... שנייה. אבל כל החטופים של עסקת שליט, כל הסיפור של החטופים עכשיו זה בעקבות עסקת שליט. אתה לא יכול לנתק בין שני הדברים. מבין. והחשש הוא שאם עכשיו אתה הולך על עסקה מופקרת נוספת, מבין. אתה לא תתמודד עם 200 חטופים, אלא תתמודד עם 1,000 חטופים מתוך המיטות שלהם, מתוך הבתים שלהם. אבל טל. אז אתה יודע, אי אפשר לנתק בין הדברים. טל, יש הרי את הביטוי של מתגייסים ניירת או סיירת. הכל או כלום. זה לא הכל או כלום. אנחנו עושים עסקה, אני אומר לך ככה, כל עסקה שנעשה היא גרועה. איך אני איתך? כל עסקה שנעשה עם החמאס היא גרועה. נכון. אין מה לעשות. תסלחי על הבוטות, דפקו אותנו ב-7 באוקטובר חזק. אין מה לעשות. ועכשיו אנחנו צריכים, כנראה, כדי לשלם את המחיר העצוב הזה, להחזיר את הבנים והבנות והזקנים והזקנות והילדים והילדות הביתה. או ללכת על הכיוון של ההורי החטופים, וישב כאן אחד מהם גם היום, דוד של אחד חטוף, שאומר, ללכת לכיוון צבאי ולהפעיל מלקחיים את הסיפור, את הכוח הצבאי ולהפעיל לחץ על חמאס. אולי זאת גם דרך, אולי זאת גם אופציה. אגב, נתניהו היחיד בקבינט שרוצה להכניס את המשאיות, כי גם גנץ נגדו וגם בן גביר נגדו. יקיריי, אורן קרנברג שלנו, לפני שהוא חוטף את כיף זעם בקונטרול, האורך שלנו צורח לנו באוזן. האמת הוא צודק, האמת שהוא צודק, אורן, מיישרים קו, סליחה. נכנסה הידיעה הזאת עכשיו, אי אפשר להשאיר את זה. כי אתה אוהב לעשות פה ריב ומדון, זה הקטע שלך. רק שנייה, כן, טוב, פרסומות.